איך אתה יכול להגיד שמרוול גרוח שעכשיו מוציאות מורביוס? לא, מורביוס זה obvious exception. אוקיי, אם יש משהו שלמדתי בתור מישהו שנמצא בתוך ז'אנרת האימה כבר חצי מהחיים שלו, זה ללכת לדלת שכתוב עליה את זה, כי הם מצפים שאני לא ארצה להיכנס לשם, אוקיי? כי בדרך כלל, כשיש דלת גדולה ומלאה בדם, עם חצים עליה, אז אני לא ארצה להיכנס אליה. טוב, היא נעולה בכל זאת. אני ארצה ללכת לכאן, זה אומר שכאן אני אמות, אז אני כן אכנס לכאן. אלא אם הם חשבו שאני אחשוב על זה, אבל אני לא חושב כל כך חכמים. מה זה? זה הבן שלי. היי, אני יכול לקחת אותו איתי? למה אני חייב to put away? אני לא יכול לקחת, אני אקרא לו שמוליק, הוא היה חבר שלי. או שיט, יש לו זין. או שיט, לא, זה חבל תבור. הייתי אומר שזה זין די טוב אם זה הזין, כאילו כבר די התלהבתי. יחסית לתינוק, גם תראו, הוא מקבל את הזקפה הראשונה שלו. או שיט, I can rotate, אין הזין שלו. תראו איזה זין קטן. אפס. לא יכלתם ללכת על משהו שהוא לא הבובות האלה? אוקיי, שם יש מסדרון, יש כאן הרבה בובות, אוקיי? יש מסדרון שם, משהו יקרה במסדרון, האורות יחבו או שיקפוץ עליי משהו. אני כבר אומר לכם מה זה, כי זה פשוט לא כך צפוי. ברגע שנכנסות בובות, כאילו מנקווינס, אני יודע שהמפתח לא כזה יצירתי. anyway, אני הולך להיכנס למסדרון שם, עומד או להיסגר האורות או שיקפוץ עליי משהו או שתקפוץ, כאילו איזה משהו ייפול, ואז אני אחזור ואו שהראשים שלהם ייעלמו או שהם יסתכלו עליי, או שהם ישנו פוזיציה איכשהו. Mark my words, זה מה שיקרה. Oh shit. Damn. That is kind of hot though. אני חושב שאני יותר מדי עמוק בתוך המים קומיוניטי, שפשוט אובייקטים מעופפים כבר מצחיקים אותי. אמרתי לכם, פאקינג אמרתי לכם, הראשים שלהם הלכו. והאור נסגר, אוקיי. הם בכלל לא יצירתיים. אוקיי, הראש שלו לא. הראש שלו גם לא. אוקיי, לא המנקווינס זזו, אבל הכיסאות זזו. אז הם הלכו על חצי צפוי. the guys back home are gonna love it. הבייקום זה קונספט כזה מגניב, אני מה זה עצוב שכאילו עשו ממנו את מה שעשו ממנו. שזה עכשיו נהיה כאילו איזה שלב המתנה בין זיכרונות נוסטלגיים למאשכרה פשוט רק זה. כי אם זה היה רק זה, זה היה הרבה יותר מפחיד. ובלי entities, בלי כלום, פשוט לאבד שם לנצח. Don't make a sound, it can hear but no eyes. כן, obviously, אתה לא פשוט מניח שכל בן אדם חירש שאתה מכיר הוא עיוור, נכון? זה הדבר הכי מטומטם ששמעתי, למה שהוא לא ישמע אם אין לו עיניים? היי, אתה בא לפה הרבה? God damn. Oh shit, זה גליץ'? זה גליץ'? תפסתי גליץ'? אפסית. נכון, יש לי פנס. שלא הייתי... פשוט בלוב, פשוט צינור. פשוט צינור שאף כאן. אמרו נועלם, I see you. לא, אתה לא. קלירלי, אין כאן שום דבר שרואה אותי. אין עיניים מהקירות, אין לי חרקים מתחת לאור. אבל לכם יש. יש לכם חרקים מתחת לאור. תוציאו אותם. הם שם, הם זוכלים מתחת לאור שלכם. תוציאו אותם, עכשיו, בבקשה. יש לכם תולעים בעיניים. תוציאו אותם. הם שם, זוכלים. הם בתוך העיניים שלכם, תוציאו אותם עכשיו בבקשה. אני מקווה שמישהו לקח איזה אסיד בזמן שהוא ראה את הלייב שלי וחוטף על זה שחורה עכשיו. מסורת, אני עשיתי את המסורת בתחיית הלייב. משהו פשוט ניגב לי את המסך עכשיו. איך אתה לא ראית מה זה? זה היה על המסך שלך. But why? זאת השאלה שאני שואל כל בוקר. Oh shit, אוו, אוו. Chill, nigga. זה היה ביג ג'אמפסקר? זה מה שאני מפחד שיקרה לי? זה המניע שלי לא למות? זה היה כל כך מטומטם, ברא, אני סטרימר, המשחק שלכם קאונטר פרודוקטיבי לסטרימים. טוב, שמעו, זה משחק אימה כל כך גרוע. כאילו, האווירה המפחידה חמודה, אם הכל היה סקריפטד, הייתי הרבה יותר אוהב את זה, אבל עד עכשיו, החלקים של המרדפים כל כך איטיים וכל כך מעצבנים וכל כך מאפנים, לא עשה לי את זה, לא עשה לי את זה בכלל. בכלל, בכלל, לא. פשוט... איך, הכל היה עוד יחסית בסדר עד החלק של המרדף שאיתו אני פחות מזדהה. פאק, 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 פאק. לא, לא. ארמסטרונג, ארמסטרונג זוז. אוקיי, כאן אני יודע שזה פתוח. תודה, סול. או, ג'יזוס. אוקיי, אוקיי, אוקיי.
איפה סול? איפה סול? הנה הוא. סמק, אם יש בחורה בלייב, אתם יודעים שככה החלומות שלנו נראים, נכון? אני צריך להיכנס לבניין שם, אני לא חושב שהם יודעים איפה אני עכשיו. אני פשוט צריך לשמור את זה, לא, יש שם מישהו? פאק, למה הוא בנגה תמיד מוצא אותי? למה זה תמיד הוא? ג'יזס, מה זה היה? ליטרלי ככה החלומות שלנו נראים. אוקיי, יש לי זה, יש לי זה. פליז שזה נפתח. זה לא נפתח! זה נפתח. ג'יזס, אם אני אהיה מספיק בשקט... או פאק! או פאק! או, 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 או! סמק, זה היה כל כך יפה. התחמקתי מהם כל כך יפה. כל כך מתבייש בעצמי. או שיט, זה נפתח! נו! תיסגר! או מי פאקינג גאד, אוקיי. פאק! פאק, הוא יודע שאני כאן! הם יודעים שאני כאן! הם יודעים שאני כאן, הם יודעים שאני כאן, מה לעשות? מה לעשות, מה לעשות? אני לא מאמין שבין הרגעים הכי מפחידים שהיו לי במשחק זה בגריז מוד. צריך להיות הבדלה ברורה ממה דלת שאני לא יכול לגעת בה. או פאק, או פאק, או פאק, או פאק! מה הגדר של הנשקים אם אתה לא יורה? אתה רוצה שאני אנסה לראות אחי? אני לא עושה את זה כדי לשרוד. הנשק הזה כדי לגרום לי להרגיש בטוח. אוי לא, לא עכשיו, לא לאג דרופ, רק כשהגעתי לכאן. אוקיי, וואו. או! התחמקתי מאורבנגה, ומטרול אייג', ומבוט שעושה בחורה סינית, ומה שהרג אותי זה קפיברה. אוקיי, יש לי את זה, כל כך יש לי את זה, כל כך יש לי את זה, כל כך פאקינג יש לי, לא, אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה, אין לי את זה בכלל. זה מובן שצטום, נכון? אני עומד למות כאן. אני עומד למות כאן. אני פרוצץ על עצמי רימון, אני נשבע לכם. הם יודעים איפה אני. הם באים. או! או! פאק. שאני הכי מזדהה איתו. גיבי פאקינג מהיר! לא הייתם מצפים לזה מילד כל כך שמן. או שיט, או שיט, אני נבחן מגיבי ספציפית. למה יש שניים כאלה? למה יש שניים כאלה? אוקיי. או פאק, או פאק. אני לא רואה שעשיתי את התמרון הזה. אוקיי. גיא, תשחק את זה עם חברים, זה כיף רצח עם אנשים אחרים. אני יודע, פשוט אף אחד לא זורם לג'י מוד נקסבוטס. אני רוצה, אני מאוד רוצה. פשוט אנשים לא מעריכים את האומנות ג'יזס. היפהפייה שיש בג'י מוד נקסבוטס. פאק, לא זמנתי את האנסטרונג. או פאק. אוקיי, זהו, זה המוות שלי.